טוב רפי, שבוע טוב מאזינים יקרים. השבת פרשת תרומה, התפללנו בתפילת שחרית במקם אל-בית. כפי שכבר הזכרנו בתוכניות קודמות שעסקנו במקם הזה, אחד מהמאפיינים הבולטים שיש במקם הוא המוטיב של השמחה לצד הרגש, יחד עם יוצרים לנו את הטרב של מקם אל-בית, שכמובן שונה ממקם התחרים. בפינתנו הנוכחית אני רוצה להתמקד על נושא שהוא תקף לגבי כל המקמת, אך הפעם אני משייך אותו ללבית, אך ללא ספק הנושא הזה הוא תקף לכל המקמת. יש הבדל משמעותי בין זמר שלא מנגן על כלי מלודי לזמר שמנגן על כלי מלודי. אף על פי שאת המקמת למדנו והדרך האמיתית ללמוד היא על פי שמיעה, כך זה מפתח הרבה יותר את האוזן ואת השמיעה, לזהות ניואנסים קטנים בין מעברים שהנקודות האלה דווקא הרבה יותר חלשות אצל מוסיקאים שלומדים את המוזיקה המזרחית, קודם כל דרך המחשבה, דרך תווים, דרך סולמות, בצורה אקדמית. הם פשוט מתרגלים להבין את המקמת בצורה מחשבתית בלבד, והם הרבה פעמים מגיעים לנקודות שהם לא יכולים להבדיל ולחוש את ההבדלים הדקים בין מקם למקם, בגלל שהם מוגבלים מבחינת השמיעה שלהם. אז ללא ספק הדרך הראשונה היא הדרך האמיתית למוסיקה מזרחית בכל אופן. לנוק ממש את השירים עוד מקטנות ועוד מילדות, ורק בשלבים קצת יותר מאוחרים למקצע את זה ברמת הניתוח המוסיקולוגי וההבנה העמוקה של המוסיקה. אך זמרים שנשארים רק עם ההבנה המוסיקלית של שמיעה, שהיא מצוינת בפני עצמה, אך לא לוקחים את זה עוד שלב קדימה וממקצעים את זה על ידי נגינה, על כלי מלודי, הם נשארים במצב של חסר. והחוסר הוא ברמת הבנייה, בפרט בז'אנר המוואל. המוואל הרי זה לא שיר מולחן. ברגע שאתה מבצע שיר שהוא מולחן, אז אתה פשוט מבצע את כוונתו של המשורר, של המלחין, ושל המבצע השיר במקור, אתה נותן מזה אצלנו זה נקרא מהחלוות שלך, אתה נותן את הטעם, את הטאץ שלך בשיר, אבל אתה די מוגבל, כי אתה הולך לפי כללים שכבר התוו אותם, לפי לחן שכבר הלחינו אותו, ולא אתה היית המלחין. לעומת זאת, במוואל, אתה בעצם מלחין יצירה ממה שאתה יודע וממה שהראש שלך ספג. ולכן, אופן הבנייה של המוואל הוא אחד מהמורכבים ביותר והקשים ביותר, ולצערי הבלתי ידועים אפילו לזמרים מהשורה הראשונה. וברוב המקרים זה בגלל שהם לא מנגנים על כלי מלודי. אז הם ייקחו את מקם בית ויעשו ממנו מוואל, שהוא יכול להיות יפה ומעניין ווירטואוזי, אבל הוא לא חכם מבחינת סדר של בנייה, של יצירה. אנחנו לא ניכנס כרגע לכללים איך בונים מוואל, כי באמת תקצר היריעה, אין לנו את הזמן הזה. אך רק כדי לסבר את האוזן, לבנות הקסים או לבנות מוואל, זה ממש כמו שאתה פותח ספר, ואתה צריך להתחיל לקרוא אותו מהעמוד הראשון, אחר כך השני, עד שאתה מגיע לסוף. לפעמים, זמרים מפני שהם לא מנגנים על כלי מלודי, הם פשוט מתחילים לך את המוואל שלהם, כביכול, מהעמוד השלישי או מהעמוד הרביעי של הספר, וחוזרים אחורה פתאום לעמוד הראשון, ופתאום קופצים לעמוד האחרון, וזה יכול להיות וירטואוזי ואפילו יפה לאוזניים מסוימות, אבל זה לא נכון וזה לא מקצועי לבנות ככה מוואל. לצערי יש גם נגנים שמנגנים כלי מלודי, ואפילו בעלי נגינה מקצועיים ביותר שמנגנים הרבה שנים ויודעים הרבה חומר מוזיקלי, אך את הסוד הזה של בנייה לפי סדר לא כולם יודעים אותו לצערי, ואלה שידעו אותו לאט לאט כבר הולכים ומתמעטים בדורנו. אך מה שהיה חשוב לי פה להבהיר, שזה בנייה של מוואל או תחסים, היא ממש כמו סולם, שלב לאחר שלב, בלי קפיצות ובלי דילוגים על שלבים שלא היינו בהם, כי זה ממש סוג של סיפור, שהוא מתחיל מנקודה מסוימת, המתח שלו באמצע והסיום של הסיפור. בפינה הזאת אני רוצה להשמיע שני קטעים במקם בית, אחד זה מוואל, ואחר מכן תחסים עוד. ואנחנו נשמע את שני הסגנונות שדיברנו עליהם. גם מוואל, שהוא יפה מאוד ווירטואוזי מאוד, ומרגש ומשמח יחד, אך הוא לא בנוי בסדר שאמור להיות בנוי מבחינה מוזיקלית. לצד תחסים של אומן גדול,
שבנה אותו ממש על פי הכללים של בנייה, ככה אנחנו נוכל דרך הקטעים האלה, אולי נצליח קצת להמחיש את מה שדיברתי. המוואל שנשמע הוא מאחד מהחזנים הבכירים ביותר בירושלים, אחד החזנים האהובים עליי באופן אישי, סימן טוב שי, זה מוואל שהוא ביצע לפני מספר שנים רב, יחד עם חבורת הנגנים המופלאה, פליקס מזרחי בכינור, אברהם סלמן בקנון, משה חבושה בעוד, אלבר אליאס בחליל. המוואל על טקסט, ידוך כל רעיוני, אתה השם חי וקיים לנצח, שחיבר רבי רפאל ענטבי, גדול משוררי חלב. כמובן שסימן טוב שי, כמו תמיד בטקסט הזה, נותן שינויים קלים לטקסט, מי שלא. אך ללא ספק אפשר לשמוע את שיטת השירה והחזנות והמוואל, איך שלמדו אותה בבתי כנסת, איך שלמדו אותה חזנים, שלא על פי נגינה, אלא על פי שמיעה ועל פי בנייתם האישית, לפי מעברים ולפי חוקיות שבנו לעצמם. Oh.
ואנחנו אנשי ירושלים על חסדך וכחנו הקטע הבא שנשמע במקאם אל-ביית זה תחסים עוד מנגן העוד סליב אל-אטריב. סליב אל-אטריב נולד ב-1904 ומת ב-1994. הוא היה ללא ספק אחד המבצעים הגדולים בנגינה ובשירה גם. הוא ניגן במספר שירים רב עם עבד אל-והאב, וללא ספק היה מוסיקאי ואומן מעורך מאוד. כאן ניתן לשמוע ללא ספק בנייה של אומן ומה המהלך שהוא רוצה לבנות לפי סדר מסוים שהוא בעצם הסדר האמיתי של בנייה מוסיקלית. שבוע טוב ומבורך. Thank you.